הנה איתנו מצביעה אחת, אביטל דירקטור, תושבת ברלין. שלום, בוקר טוב אביטל. בוקר טוב. זאת הייתה מערכת הבחירות השנייה שאת מצביעה בה בגרמניה, נכון? אכן כן. ולמי הצבעת בפעם הראשונה? בפעם הראשונה רק הגעתי לכאן והצבעתי למרקל, שהוכיחה פשוט שהיא די הורסת את גרמניה בתקופה האחרונה. הורסת מבחינת הפליטים, את מתכוונת? כן, אתה בברלין שומע יותר ויותר ערבית מאשר גרמנית בשנים האחרונות. המפלגה הזאת זה לא בדיוק ימין קיצוני, זה מאוד קל לתאר אותם. הם יותר ימין לאומי, בוא נגיד את זה ככה. היום מאוד קל להדביק תוויות של ימין קיצוני על כל דבר שהוא קצת לא מסתדר בראש, שאומרים קצת נגד פליטים, או קצת, הם לא, כמו שאומרים, נאצים וכאלה, הם פשוט אומרים, אנחנו נגד ההגירה הלא מבוקרת שיש פה, ויש פה הגירה מאוד לא מבוקרת. וזאת בעיה, בעיה של גרמניה מאוד חזקה בשנים האחרונות. ולכן החלטת אתמול להצביע ל-AFD. אני מניח שבקרב החברים הישראלים שלך ההחלטה הזאת הייתה קצת מוזרה. כן, חלק אמרו לי שזה מפלגה, איך אני יכולה להצביע למפלגה? כמובן שמשתמשים הרבה בביטוי מפלגה נאצית וכל מיני דברים כאלה, אבל אני דיברתי עם כמה פעילים שלהם. והם אמרו לי, פשוט במילה אחת, אין לנו שום דבר נגד יהודים, להפך, אתם אלה שבאים לפה ותורמים ועוזרים ומשתלבים בחיים פה, אתם גם תורמים הרבה מהידע שלכם, ויש לכם הרבה מההציעה, אין לנו שום דבר נגדכם. וחוץ מזה, אני אומר דבר כזה, אם קורה באמת משהו אנטישמי חריג, יש לנו לאן להגיע היום. אני מאמינה שמדינת ישראל תקבל אותנו בזרועות פתוחות לפבדי הבדלות מלפני 70 שנה. כלומר, מבחינתך, ההצבעה ל-AFD זה לא רק הצבעת מחאה, את באמת תומכת במסר שלהם. בחלקים מאוד נרחבים, כן. בחלקים מאוד נרחבים. אתה לא מסכים עם כל דבר שמפלגה שאתה הולך להצביע לה ב-100%, אתה מצביע בחלק מאוד גדול מהמצב שלה. ופה החלק מאוד גדול היה בסדר מבחינתי. ואת לא רואה סכנה של מה שנקרא מדרון חלקלק, שמי שהיום שונאים מהגרים ואיסלאם קיצוני או איסלאם, ישנאו מחר או מחרתיים או בעוד שבוע גם יהודים שתופסים להם עבודות? בוא נשאל אותך, אני אגיד לך משהו שאני שומעת מהרבה גרמנים שאני מדברת איתם. הם אומרים לי, תראי, אנחנו אין לנו שום דבר נגד יהודים, ואין לנו שום דבר גם נגד ההגירה האסייתית נניח. למה אין ביקורת על ההגירה האסייתית, ויש פה המון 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 הגירה אסייתית? למה אין מילה אחת רעה על האסייתים, נניח? למה? גם דוגמה שמביאים לי תמיד. ומה את עונה להם? מה הם עונים לך? מה הם עונים לי? שהאסייתים משתלבים יפה, האסייתים תן להם את הפינה שלהם, תן להם את העסק שלהם. הם לא באים לעשות פיגועים, הם לא באים לעשות לשונות, להסלם אחרים, כאילו להמיר את דתם של אחרים. הם משתלבים פה יפה, תן להם את הפינה השקטה שלהם, אתה לא שומע אותם ולא... אין להם גם דרישות מהמדינה גם כן, כמו להגירה האסלאמית שהם באים לפה והם חיים פשוט, הם מביאים 7-8 ילדים וחיים מצוין על חשבון שלהם המיסים הגרמנים, וזה קצת מתחיל לעצבן אותם. כן. אבל לא מעצבן אותם, את אומרת שישראלים מגיעים אליהם, אין להם בעיה עם ישראלים או עם יהודים באופן כללי? לא, לא לפי מה שדיברתי עם פעילים, אין להם שום בעיה איתנו. עכשיו, אנחנו ראינו קטע מנאום הניצחון של אנגלה מרקל, וראו שהיא בהחלט מודאגת מהתוצאות, והיא אמרה, אנחנו נקשיב לטענות של מצביעי ה-AFD, נחבק אותה, היא לא אמרה נחבק אותם, אבל זאת הייתה הכוונה. את חושבת שהיא, מה שנקרא, למדה את הלקח בעקבות תוצאות הבחירות? כלומר, מבינה את הרגש הזה שהביא 13% מהמצביעים להצביע ל-AFD? רק למה אני אגיד. אני קשה לי להגיד כרגע, כי זה הכל טרי וזה הכל בהלם פה, קשה לי להגיד. זה רק הזמן יגיד. אביטל דירקטור מתגוררת בברלין. כן? המצב פה, כמו שאמרתי, המצב פה מאוד בעייתי. כבר ברלין לא נהפכה להיות יותר ויותר קלה בשנים האחרונות. והנה תוצאות הבחירות מעידות על כך. אביטל דירקטור שהצביע אתמול ל-AFD, תודה רבה לך, בוקר טוב. בוקר טוב.